היי לכולם, חברים וחברות, מקווה שעוקבים אחריי ושתמשיכו, תפיצו את זה הלאה, באמת, זה כל כך חשוב. אחישן, המטרה היא כמובן של הערוץ להחיש את הגאולה, ואני אדבר על זה עוד מעט. אבל היום אני רוצה בכלל לדבר, איפה את יודעת שיש בכלל בורא לעולם? כאילו כל הקטע הזה. אני אגיד לכם, אני חוזרת בתשובה בעצמי. זאת אומרת, אני לפני כן הייתי אפיקורסית לגמרי. כבר ברוך השם 20 ומשהו שנה, אני בתשובה, אבל באמת, כאילו מאיפה? מאיפה פתאום זה? אז לי הייתה, כל אחד חוזר בתשובה בסיבה אחרת כמובן, אבל אני אספר קצת על עצמי, שבמקרה שלי, מה שקרה, זה שהתחלתי באיזשהו חיפוש של משמעות מעבר, כי באמת אצלנו בבית לא היו שום סממנים יהודיים, אפילו לא מזוזה. כלום. הרבה פעמים כנראה זה גורם לאיזה שהם שאלות. העובדה היא שאני, אחותי ואחי חזרנו בתשובה, אז כל השלושה. בעזרת השם שההורים שלי עוד יספיקו גם. אז בכל אופן, מה אני רוצה להגיד? שבמקרה שלי לפחות זה היה מתוך חיפוש אחר משמעות, כי שוב באתי ממקום מה המשמעות? חיים, עושים כסף, לומדים, צבא, את כל המסלול הזה, לימודים גבוהים ופרנסה. זהו. וככל שאתה יותר מצליח, אז סבבה, זה העניין. ואז מתים באיזשהו שלב, וזהו. כאילו, זה לא הסתדר לי. זה ממש לא הסתדר לי בגיל 30. זה לקח, זה לא מיד, כן? בגיל 30, ואחת, זה היה שהתחלתי לשאול שאלות. זה הסיפור כאילו? באנו הנה בשביל לחיות 80 פלוס שנים, ולמות כאילו, עכשיו כבר בגיל 30 זה לא כזה קל, אז מה יהיה בעוד 20 שנה? ומה יהיה בעוד 30 שנה? הרי זה רק ילך ויהיה יותר קשה. מפה התחיל החיפוש. לא מיד באתי והגעתי ליהדות, חס ושלום. לעולם החרדי, אוי ואבוי, כל השחורים האלה, לא. אז קודם כל חיפשתי בבודהיזם, ניסיתי את כל סוגי המדיטציות וכל מיני דברים כאלה. אני אומרת שלא נסעתי להודו, אבל הבאתי את הודו לכאן, כאילו חיפשתי. הגעתי גם לרפורמים, חס וחלילה לא להגיע ליהדות האמיתית. הגעתי גם לרפורמים, ווואלה, הנשמה לא התמלאה בכלום, בכל מה שניסיתי, לא קרה שום דבר. ואני לא אתחיל אגיד מה אני חושבת על הרפורמים, פשוט שלא. כאילו, פשוט הייתי בסיטואציה אחת מאוד משמעותית, שזה היה יום כיפור, ופשוט ראיתי שמדליקים מזגן, שהרבה כותבת בסידור שלה, אז כאילו, ראיתי, אני עוד לא הבנתי בכלל, חוץ מלצום, לא ידעתי שום דבר כאילו על יום כיפור, אבל זאת חברה שלי שלקחה אותי לשם, היא באה מבית מסורתי, אז מרוקאים בדרך כלל יודעים את הדברים, והיא, פתאום אני רואה אותה מרוקאית, ואני רואה אותה מחבירה לבנה. אמרתי לה, מה קרה? אז היא אמרה, היא כותבת בסידור, כאילו היא כותבת עכשיו. אמרתי, מה, אסור? אסור.
מדליקים פה מזגן, מה זה? יום כיפור, אסור להדליק אורות, אסור לעשות דברים כאלה באמצע זה. בקיצור, אני בכלל לא ידעתי את זה, אבל באמת גם לא הרגשתי שום דבר. בסופו של דבר, אחותי כבר הספיקה לחזור בתשובה, ואני שנים לפני כן קניתי ספר שנקרא מסילת ישרים. ניסיתי ללמוד אותו לבד ולא הצלחתי. ואז שאלתי אותה, זה היה כבר בגיל 34, איפה אפשר ללמוד את מסילת ישרים? ואז היא אמרה לי, מה הבעיה? במדרשה בבני ברק. ניסיון קשה, אני חייבת להגיד, ניסיון קשה זה היה. להגיע לבני ברק ולראות את כל השחורים שוב, וזה לא היה לי קל בכלל. אבל הגעתי למדרשה, וביום הראשון שהייתי שם, נשמתי, הנשמה התמלאה. זה התהליך, זה שהתחיל וכמובן התגבר עד לחזרה בתשובה שלמה, עד כמה שזה, אני לא מסתירה לגמרי את השיער, יש דברים שלא לקחתי על עצמי, אבל לקחתי והורדתי, אבל גם יש טלוויזיה מאחוריי, אם אתם רואים, לא היה גם כמה שנים, אבל בסדר, אני הגעתי למצב של זה, אבל באמת שומרת בגדול על קלה וחמורה. שוב, יש כמה דברים שלא, אבל באמת כמעט זניחים, לא יודעת. אני עושה חשבונות שמיים, השם יעשה ויעשה איתי, זה בסדר. עם הזמן אני מקווה שגם אני אשתפר, מה יכול להיות, כאילו, זה המטרה, כל הזמן להתחזק. עד לא מזמן גם זה לא היה, אז אני בכל זאת מתקדמת באיזה שהם צעדים. בכל אופן, דרך זה שאתה בא ולומד, אתה מבין שיש בורא לעולם. מאוד מלמדים אותך דרך, כאילו מלמדים את החילונים, בעיקר את אלה שמלומדים נקרא לזה, דרך החשיבה, דרך מראים כל מיני סימנים ברורים שכתוב בתורה, והם כתובים בתורה והיום הם התגלו, וכל מיני דברים שבאמת כאילו לראש החושב כאילו אתה מתחיל להבין, וואלה, יש פה משהו שלא ראינו, לא ידענו, אז זה המהלך, ובסופו של דבר, ברוך השם, אני מאמינה בבורא עולם כל כולי. אבל, למה אני מדברת על זה? כי זה מאוד לא פשוט, כאדם שלא לומד, לא נכנס באמת לתורה עצמה, נכנס למסגרת של לימודי תורה, לא, כאילו, מאיפה? למה? מי אמר? אז זה מובן לגמרי. ולמה? כי אנחנו נמצאים במצב של הסתר פנים. וזו הנקודה שרציתי לדבר עליה בעצם, עם כל ההקדמה עליי. טוב, זה גם חשוב שאני אעשה. אז אנחנו בעולם של הסתר פנים, ועוד בימי משה רבנו, שהקדוש ברוך הוא אמר לו, בספר דברים זה כתוב, אנוכי הסתר פנים. כבר אז, זאת אומרת, שדברים לא יהיו גלויים לנו לעין בצורה ברורה. אבל זה עוד אז, זאת אומרת, זה לא ברמה של היום, אנחנו בדור, בעזרת השם האחרון, ואו-טו-טו המשיח צריך להגיע, וזה, איפה שלא תשמעו, זה. אנחנו אוטוטו שם, אבל למה?
כי אנחנו דווקא בתחתית, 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 אנחנו דור אחרון הכי רחוק מהקדוש ברוך הוא. והוא בעצם על ידי כל הכסחים שהוא עושה לנו עכשיו, מצמיד אותנו לקיר כזה, כאילו, שבסוף נשאל, אנה נלך, כאילו, זהו, אין לנו לאן לצעוק אלא לאבינו שבשמיים, אז זה כאילו תהיה התוצאה בסופו של דבר, בזמן כזה של הסתר פנים. למה בדור הזה, כאילו, זה באמת ההסתרה הכי גמורה, הכי, זאת אומרת, עוד, בוא נגיד, דורות אחרונים שהאריזה לזה עוד ראו, עוד היו להם, הייתה תקשורת עם הקדוש ברוך הוא. היום כבר אין. הרבנים הכי גדולים כבר לא, זה כבר לא שם, כי הדור, זה קשור אחד בשני, הרבנים הצדיקים, אני מדבר, הצדיקים הגדולים, הנסתרים, הגלויים, לא משנה, זה תלוי בדור. אם הדור חלש כל כך ולא קרוב לקדוש ברוך הוא, אז גם אין להם רוח הקודש או משהו, אין, זה נעלם, אין את זה יותר. וההסתרה כל כך גדולה, שזה לא פלא שאנחנו לא מבינים, לא רואים. איך אנחנו נראה שיש פה בורא לעולם? מה, כאילו המלחמות האלה, זה כאילו 7 באוקטובר, עוד יותר גרוע, מלחמת העולם השנייה, כאילו, וואו. הדור שאחרי זה, מי ששרד או ילדים של, הפסיקו להאמין הרבה מהם בקדוש ברוך הוא, בגלל התוצאה הזאת. ומאז זה דור שהלך והידרדר והפסיק לשמור תורה ומצוות. אבל הכל ממנו. וזה משהו שאנחנו חייבים להבין. מה זה חייבים להבין? זאת אומרת, מה שאני אומרת, אנחנו כל כך בהסתר, אנחנו כל כך לא מבינים, אנחנו כל כך לא רואים בעיניים שלנו, הרי זה החוש, העיניים, אנחנו רוצים לראות, זה הדבר הראשון, אני רוצה לראות בעיניים, ואנחנו לא רואים. ולכן זה משהו שאתה צריך לדבוק בו, אמונה חזקה שבורא עולם, אחד ויחיד, אין עוד מלבדו, אין באמת עוד מלבדו. כאילו אנחנו בני האדם, העציץ, זה שמאחוריי, הדלת, הבית, כל מה שזה, זה הוא באיזה שהן התגלויות פה. ומאוד קשה להבין את זה, זה משהו, גם אני מתקשה להבין הרי אנחנו רואים פה פירוד, אבל לא, זה הכל אחד, קשה מאוד. להבין את זה אפילו בשכל. זה בטח לא לראות את זה, אבל ודאי אפילו גם להבין. אז בסופו של דבר, מכיוון שאנחנו חיים ככה, אנחנו רק צריכים לדבוק. פשוט להכניס לראש שלנו להאמין שהכל, מה שנעשה עכשיו במיוחד, זה מהקדוש ברוך הוא. אנחנו רואים, אני כבר דיברתי על זה, טראמפ ונתניהו, זה רק שליחים בידי השם, כי רואים מה בארצות הברית. 53% נגד, וטראמפ עושה את הדבר הזה, לא משתלם, עקרונית, אבל השם לקח אותו לתוך הדבר הזה. ולכן, הכל בידי שמיים, הכל. ולכן אנחנו צריכים מאוד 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 להתחזק כדי להחיש את הגאולה. עכשיו, אני רוצה להסביר להחיש את הגאולה. לא, כבר הסברתי מה זה אחישנה ובעיתה.
לא רק בשביל להכחיש את זה ושזה יקרה, אלא כדי להמתיק את הדינים, מה שהולך לקרות. אם לא נתקרב לקדוש ברוך הוא, מה שהולך לקרות זה הנבואות, שהן המלחמות האחרונות, שזאת המלחמה הראשונה מבין השלוש, אמרתי, גם את זה אמרתי, היא, כאילו, המלחמות האלה, בעיקר השנייה והשלישית שתהיינה, שזה מלחמת עולם שלישית, כך יקראו לזה, כאילו, אנחנו יכולים להמתיק את הדין על ידי זה שנתקרב לקדוש ברוך הוא. זה חלק, אתם יודעים מה? זה אפילו אגואיסטי. אפילו ברמה האגואיסטית תיקחו את זה. בואו נמתיק את הדינים שלנו. שלא יהיה לנו דין קשה, שלא נעבור את המלחמה. זה לא יהיה אזעקות ולממד, איזה קל, כאילו, זה משבש קצת את היום, קצת את הלילה, דווקא הם די מתחשבים. לא עושים את זה ב4 לפנות בוקר, סבבה באופן יחסי, כן? אז זה לא יהיה, המלחמות הבאות, לא, זה לא ייגמר בלרוץ לממד. שזה, שוב, למי שיש ממד בבית, זה מה זה קל? זה יהיה הרבה יותר קשה, ממש קשה. כמו שאני אומרת, שהוא ידביק אותה למצב של מרימים ידיים, מה אנחנו עושים עכשיו? מה אנחנו עושים? כאילו, ואז נזעק אל השם, כאילו לא תהיה ברירה בכלל. אז על ידי זה שאנחנו נתקרב לקדוש ברוך הוא, בזה שאנחנו נעשה, אמרתי, תמיד, מצוות, כל שהם, ניכר עלינו משהו, כן? זהו, זה אחד הדברים שאני עשיתי, זה שלקחתי על עצמי, החזרתי לעצמי את הכיסוי ראש. לא במלוא, אבל כיסוי ראש. ממש לפני שהתחלתי את הסרטונים, זה דבר שלקחתי על עצמי. אז אני פשוט מבקשת מכם, אפילו ברמה האגואיסטית, בואו נמתיק את התוצאות של המלחמות הבאות. הם יבואו, והם יבואו בקרוב. זה לא בעוד 10 שנים, זה ממש בשנים הקרובות. זה בשנה, 2, 3 הקרובות. באמת. זה הולך להיות ככה. בהפוגות, אבל תהיה לנו מלחמות, יהיו פה מלחמות קשות. אנחנו עכשיו, זה הזמן, תבינו, זה הזמן. לכן, באמת, אני חושבת שזה אחד הסרטונים הארוכים, אבל כי אני באה לכם מהלב, באמת, בזעקה אליכם, קחו משהו על עצמכם. קחו משהו שלא היה קודם. איזושהי מצווה, איזושהי התקרבות לקדוש ברוך הוא. באמת, אני בעיקר פונה לאלה שהרי יש כל כך הרבה רבנים שמדברים וכל מיני דברים על, באמת, על חזרה בתשובה שלמה מלאה וזה. אני פונה כנראה לציבור קצת אחר. ואני מבקשת, חוץ מאיזו תגובה אחת שכתבו לי שלקחו על עצמם משהו, חוץ מזה, כלום. אני מבקשת שתיקחו על עצמכם משהו, בין אם זה הדלקת נרות, בין אם זה לא לנסוע בשבת בכלל, שזה יהיה הכי ענק, בין אם זה קריאת תהילים, תגידו פרק קוף, מזמור לתודה ותהילים. באמת, לא, אני אומרת, דברים קטנים ימתיקו את הדינים. חרוז. דברים קטנים ימתיקו את הדינים. אוקיי? אז בבקשה, וגם תשתפו את הסרטון הזה, הוא חשוב, ובעיקר אני רוצה גם תגובות, כי אני באמת לא יודעת אם זה נוגע לכם או לא נוגע לכם. האם אתם לוקחים משהו מהסרטונים שלי או לא? אחרת למה? אז
אני יודעת שאני עושה, המטרה שלי היא טובה, ולכן אני עושה את הסרטונים. אני נורא מקווה שאתם תעשו עם זה משהו. זה מה שחשוב לי פה. ובגלל זה אני מקדישה את הזמן לזה. אז זהו. זה לא היה תוכחה. באמת שלא. זה היה פשוט משהו מהלב. משהו מהלב, כאילו שאני באמת, באמת, באמת רוצה שביחד נחיש את הגאולה, נמתיק את הדינים, שיהיה לנו טוב. פשוט עוד דבר, נון בית, עוד דבר. פשוט, יש כמה אפשרויות עד שיגיע המשיח. או שזה יהיה מאוד ברע, בגלל שאנחנו, זה מה שלכן אני אומרת להמתיק את הדינים. או שזה יהיה מאוד ברע, כי אנחנו רחוקים כל כך מהקדוש ברוך הוא. 2, אם נהיה קצת יותר קרובים לקדוש ברוך הוא, ונאמין בו, ונעשה מצוות, זה יהיה יותר קל. בפירוש כתוב. אני לא ממציאה את זה, זה לא ממני. כתוב שזה יבוא, רק לא בדרמה, זה במילים שלי, לא בצורה הרסנית ודרמטית. כי זה יהיה הרסני, תבינו, אם לא נתקרב לקדוש ברוך הוא. המצב הכי טוב זה היה שאם כולנו, כל עם ישראל היה חוזר בתשובה שלמה, ואז בכלל כנראה לא היה צורך במלחמות האלה, אבל זה לא המצב. אנחנו יודעים שהדור הזה ירוד ביותר בקטע הזה, מעט מאוד שומרים תורה מצוות ממש כהלכתם. אז לכן לפחות שזה לא יהיה בצורה הקשה וההרסנית, שזה יהיה באיזושהי המתקה, באיזושהי לא הרסני, לא דרמטי. זהו. אז זה הכל היום. מקווה שתיקחו מזה משהו. יאללה, להתראות, ביי ביי.